שלום לכולם, אנחנו בפתרון מבחן מיצב תשע"ד בהשוואת שברים. בואו נתחיל. יש לנו כאן את שאלה 23. סמנו את המשפט הנכון. שלושת רבעי גדול משני שליש, שלושת רבעי שווה לשני שליש, שלושת רבעי קטן משני שליש. וב' נמקו את תשובתכם. אז אנחנו נתחיל באלף. ב' ברור שאנחנו ננמק את התשובה שלנו. אז בואו נתחיל. האם שלושת רבעי גדול משני שליש? האם זה נכון? איך נדע? אז אנחנו יכולים לעשות את זה בדרך הבאה. אני רוצה להביא את המכנים, כן? לאותו מספר, אותו מכנה. איך אני מביאה את 4 ו-3 לאותו מכנה? אני מכפילה את 4 ו-3. אז אני צריכה להכפיל גם את המונה ב-3, נכון? ואני מכפילה את המכנה של השבר השני פי 4 וגם את המונה. 3 כפול 3 זה 9, 4 כפול 3 זה 12. האם זה גדול? מ-2 כפול 4 זה 8 חלקי 12. האם 9 חלקי 12 גדול מ-8 חלקי 12? אכן, זה נכון. אז זאת התשובה שלנו, זה המשפט הנכון. בואו נראה למה המשפטים 2 ו-3 אינם נכונים. בואו נראה. האם 3 רבעי, לפי מה שראינו, האם 9 חלקי 12 שווה, האם זה שווה ל-8 חלקי 12? הוא לא שווה, אז זה לא נכון. פה שואלים אותנו האם 3 רבעי, שהוא בעצם, רגע, 9 חלקי 12 קטן מ-8 חלקי 12, וזה גם לא נכון. בסדר? כאשר יש לנו מכנים שווים, אנחנו משווים את המונים. בסדר? אז 9 גדול מ-8. ולהתראות בשיעור הבא.